אתה פה חסר לי, אתה כאן, אתה שם, ובכל זאת אתה פה חסר לי, ואולי אתה פה חסר לי. Não, peraí, senta aí. Nós estamos aí ao jantar. O pessoal não comeu nada. Ah, Tabata. Eu não vi a nova de vocês. E a Sara não comeu nada. E o Kobe está no vegetariano dele. A Nomi comeu, como o pai dela. Eu também. Não quero dizer nada. A minha mãe é daqui, de lá, né? Ah, tá bom. because when she had the baby, ela tinha engordado muito, né? אבל לא רואים אותך, את לא יוצאת. אני? עכשיו את יוצאת. Sofri, né? Vamos ver. מאוד טעים, מאוד מושחת. Kobe, מה אתה אומר? A Nomi voltando da piscina e da sauna. בעיקר בבריכה. איך היה? היה מאוד כיף. היה מאוד כיף. איפה קובי? הלך להביא את הכובע כי שכחנו את איזה? הפתעת אותי. למה? לא ציפיתי שתצלם. פרדו. סוף סוף אפשרו לו לצלם קצת. כל הזמן היא מצלמת, היא בוכה. כן, עכשיו השאלה היא אם גם הצילום שלך יהיה יציב כמו את מצלמת? אני מצלמת. רק נעשה השקעה, הצילום שלי יותר יציב. קצת. A costureira. A costureira, mas a costureira é muito chique, foi trazida especialmente do Brasil para consertar assim as camisas, o calção, etc. E a costureira de reserva, que ela não passa e não limpa a janela. דליב, עם עוזי לא הצלחתי בשום פנים ואופן. הנה, זה היה מיועד לו, זה נושא הריק. הנה עוזי, תסביר לדליב מה קרה. אני מוותר ואני מסתמך על הניסיון שלכם בעבר, עם החוויות שלכם. אני מרגיש את זה בזה שאני רואה את זה. אתה נראה מאוד גדול פה. גדול. לא זה בתור? לא, אני מסתכלת. תראו את סבא נחום עם השיער הארוך פעם אחרונה להיום ולחודש הקרוב. הוא נראה רציני מאוד. חייך קצת. זה לא אני כבר עברתי את זה. נו, איך אנחנו? כולכם מסופרים. כן, ישר, נכון? יפה מאוד, באמת יפה מאוד. בבקשה, משפחת פסה בתחרות. בני גדול אל הקטן. העובד, אתה הצלחת להוציא את זה? שלך לא עובד אבא? לא, שם לא עובד. אבא הכין לנו לשון. כן. רגע, תן לי להתקרב. היא נראית טוב מאוד. כן? כן. לא נכון, די. אני יודע, רגע. זה לטקש, סבא נחום מכין. כן, על פי הזמנה שיודעים. הפעם זה במתכון קצת שונה. סבא, אתה רוצה להגיד משהו בעניין? אמרתי, בפעם הקודמת זה גם היה בסדר. הבחינה הייתה יותר עדינה. הפעם עשיתי בחינה יותר גסה. מה אתה אומר? ואסף כבר אמר שזה מעולה. אבל למה הוא אומר לי ולא אומר להיסטוריה? אסף, אתה אכלת לטקש של סבא? כן. ומה דעתך? טובים מאוד. כן? טוב, אז תזמין כל יום. הגיבורים, לא יאומן.
הגיבורים. בעקבות הגשם, הנה המוסקיטרים, לראות פה גשם. יש לנו מקדונלד אחת, יש לנו שרלוק אחד, ועוד 2 מקדונלדים. לא אמרת שלא? שהוא בסטנדביי. טוב את פאשה באש הבישול. השף. רגע, אתה רוצה לראות את הדגים? כן. הוא עובר את השף. אני מבקש להעביר דבר אחד. רגע. זה שיש פה ניצול ילדים בעבודה, זה למרות המחאות שלי, ואני לא הסכמתי, אבל זה המשפחת פסה ג'וניור, הם פשוט מחנכים את שני לעבודת ילדים. נכון? אני מסתכלת? שני, מה יש לך להגיד? כעוזרת השף? כלום? אתה רואה? אתה רואה? זה כבר מרד. זה כן, נראה לי שיש פה מרד במשפחת פסה ג'וניור. 2 הדורות מכינים לנו פיצה. 2 השפים. לא, שף אחד ועוזר, לא, שף ואני עוזר. אני כבר עוזר. הנה התוצאה. אחת התוצאות. זה נראה מאוד טעים. הריח טוב, זה אפשר להריח בהם. בוא נשמע את השף. השף זה אסף, מדברים אליך. אני וסבא הכנו את הפיצה, השנייה אנחנו חושבים שהיא נשרפה. לא, אנחנו עוד לא חושבים, אל תהיה פסימיסט, אנחנו לא בטוחים מה קורה, כי יש לנו בעיה שם על מחר. אבל שני אומרת שאוהב את הפיצות של אסף גם כשהן שורפות את האימון. עוד לא שום דבר שרוף. נכון שני? אנחנו אופטימיים לפי הריח. הנה, הכיתה שם צוחקת, יד צמצום. מה אכפת לך, באמת? תביא אותה לפה גם שתצטלם. רגע, תעשה פרצוף. רגע, נראה איפה הוא מסתכל. תסתכל לאופק. אומר עוד מלחמה כזאת בבת. נו, מה יהיה? רגע. למה אתם לא זזים? רגע. כן. וזה הקומות, רק שזה לא 4 3 זה מעניין 3. מה זאת אומרת? מה? מה? אנחנו אחרי לילה של שינה בבית מלון. מילה איך היה הלילה? אני ישנתי טוב, היה לי חם ונעים, אבל התעוררתי ב7, זה מעיד על זקנה מתקדמת, פעם הייתי מסוגלת לישון עד 12, ולא יכולתי להמשיך לישון. ב7 בשביל אמא? בשביל זה רק 8. אני קראתי בלילה את כל העיתונים. עכשיו תדבר. למה? כן, נקרא. סבא, ישנת? אני ישנתי עוד לפני שנכנסתי לחדר. הייתי מאוד עייף, ישנתי הרבה. דרך אגב, כבר ראינו את טייפל. אז יפה היה, גבריאלה. דברי. מה להגיד? איך היה בעיה? זה היה אדיר. מה? כבר אנחנו עושים לזה רביבי. עכשיו אנחנו בסטולי דיסני ואתם לא, אז תקנו. התלמ"ח שכחו פה את זה. נו סבא, קדימה, סבא? 2, יכולים עוד 2. דבר סבא. נו. רוצה $1,000,000 בשביל אני לא אמרתי, $1,000,000 לא מספיק. כן. הילה, דברי. אני גם לא עולה. את נהנית פה? אנחנו נכנסים למנהרה. אנחנו נכנסים למנהרה. אמא שלי. מאוד נהנית. אנחנו מחכים בהרצה הגבוהים. דלית מחכה ודואגת לגיבורות. רגע, אז ככה נראה מקום, הם חזרו מרכבת ההרים. מרכבת הרים. במהירות.
כמעט עשינו עם המכנסיים הזה אני תחתני גומי. למה אתה לא צילמת? אני לא צילמתי כי את מסתירה את אחרות, אז אני לא... עכשיו תגידי. עכשיו, אנחנו היינו ברכבת הרים. כבר צילמת הקטע הזה. אנחנו היינו ברכבת הרים. לא, מגיע לכם מדליה. רגע, אני רוצה לראות את הראש. גוזי רגע. רגע, הנה, עוד אחד הולך לסחוט. אחד התפרק לי. את צריכה אולי לסיר יותר גדול? כן. אחד התפרק לי. רוזה, צריך סיר יותר גדול. יש פה סיר שזה בדגים. אני צריכה סיר יותר גדול. הנה, ממולאים על אמת, הנה. עם דג מסביב. פסח. תצלמי את השולחן. כן. אנחנו עכשיו ישבנו לסדר פסח. כולם יפים, התקלחו, לחוצים. הנה השולחן מסודר. הילה אומרת אפילו התקלחנו. הילה לא יכולה בלי פרחים. שימו לב. אוי, עכשיו זה יפה. עכשיו זה מוסיף. עכשיו. חג שמח. חג שמח. סבא לבש כיפה. לברך. הוא יושב, הנה, זה הגדה שלו, תפתח אותה רגע סבא, תראה לה מתנה. מוקף נשים. סבא אמר לי לצלם עוד פעם, תראו את הגדה היפה, שימו לב. הכי של... הנה, סדר הגדה של... הנה סבא מוזר. אבל זה לא יין, זה ליקר. זה ליקר, לא חשוב, לא חשוב. סימן שיהיה לנו שנה יין. זה יין. הלו, מי לא רוצה? צד שני. לא, אני רוצה לא מתוק. זהו. אני רוצה מתוק, סבא. אני רוצה לטעום. רגע, לא עכשיו, לא אי אפשר לסכים. פעם ראשונה שאנחנו לא שותים מיץ ענבים. תקחי קצת, זה לא טוב. פרקו לו את הבעיה. גילה לך. כן, נו, איפה זה? גילה לי בכלל. מצאתי את זה. הוא מצא אותו. זה גבריאלה. אבל האמת היא שזה היה בכוחות משותפים. נכון. אז אני מצאתי, אז מאיפה זה נפל? מי אמר שלא? את מצאת וחן התנפלה על זה. מה יהיה ביחד? שתינו ביחד. מצאתם ביחד. שתינו ביחד. אני הפעלתי את זה וכן רגע. אם אחר כך תתלונני שהמצלמה רועדת, זה בכוונה עשיתי סיבוב שיראו את הנוף. כן. ההורים מתכננים לקפוץ, שוקלים, הוחלט שלא. אמא לא קופצת אפילו לא לבריכה. אוקיי, ביי! Espécie de trás. Particular. Tomar um café? O café está muito bom. Aliás, eu quero assinalar que eu comecei a dieta ontem, né, mãe? Por enquanto se comportando muito bem. גמת יפה מאוד. כן, נו, זה בסדר. רגע, את הבאת כיפה בשבילו? לא. אני יודעת, ראינו מקור אבל אני רוצה להגיד לך, הסגנון לא רחוק. אוקיי. אני די. למה? צריך פרצופים יפים. יאללה, כפיים. לאט. אבא, עזבו, אני נראה כמו אסיר, אני יכול ללכת לבד. נכון. שלא תברח לנו. זה בסדר, אני אלך, אני מבטיח, לא תהיה בעיה. יותר מדי מהר. תפסיקו להתמזמז. מה? אתם משחיתים את הנוער פה. שלום.
איפה אתה? תשים את הראש פה, לא רואים אותך. טופ מודל, מדאם פסה בתפרוקת החדשה. זה מצלמת שהשקיה בבעלה. בבעלה הסלם הנודע נחום פסה. ואני לא מצלמים אותי? לא. למה לא? לא מסתכלים, אני גם אותי. אני הבעל של... לא רואים אותך שם, לך פה יותר לכיוון הזה. בשמש. רואים אותי עכשיו? גורדיניה. זה כמו להינדו. לא זום. לא, עכשיו תשחק לו. Sorriso mare, non è dormito. Si dà un po' Vamos lá? אנחנו בים בגוארוז'ה, הנה נועה וסבא שלה, הם עכשיו הלכו למים ומשחקים. נועה יש לה חולצה שקנינו לה בגוארוז'ה, חדשה. נועה וסבא במים, הנה באים מים. צוות הצלמים איפה זום? אלוהים מלך העולם אשר קידש ידי מבטן וכל משארות חוקי סבא. שאת עושה גולים? הנה, בסק. נכון. הנה עושים עוגיות. אתה רואה את העוגיות, סבא? אתה רואה את העוגיות? סבתא פלפלית. טוב, את מסתירה לי. אוקיי, זה הסבא של נועה בהופעה חגיגית. רגע, שנייה, קודם נראה שיש נעליים, בגדים, חליפה, ממש הופעה מכובדת, רשמית וייצוגית. וזה בערך הפעם השנייה שזה קורה מאז האירוע. הנה, ויש גם כזה של פיזיותרפיה. זה אני חייבת יש שיפור, כי לפני 3 שבועות לא היה מסוגל לעשות את זה בכלל. יפה מאוד, מאוד מרשים. כן, עכשיו אתה ממש דוגמנית מסלול, אנחנו רואים אותך כל הכיוונים. מאוד מרשים. לאיפה אתה נותן? איפה רגל הייתה יכולה? לא מבדילים. יש פה חנפנות ממש ברמה מתקדמת. כמה תרגילים יכולה ללכת ככה. האמת היא שדרך המצלמה ממש באמת לא רואים את זה. לא, קשה לראות איזה רגל. זה היה מה שהיה. Tá bom? Tá. Ótimo. Pera. Agora tá filmando. Tá filmando? Tá. Tá com vermelho? Tá. Nós estamos saída pro casamento. Então vamos lá. אשמור בלב, עיר החלום, שעות שאני שר לך, אף תאמרי שאת יודעת למי ליבך. מתחת לחלונך, שר שירים ומחייך, מנסה לכבוש את לבבך. מתחת לחלונך, אני עומד ומחכה, לגלות את סוד אהבתך. רק שמור לי עליה, על האור עיניה, רק שמור לי עליה, שמור מקום בלב. מיכל אוכלת את הפיצה. תראי מיכל, את לא צריכה לעשות פרצופים, אנחנו מכירים פרצוף שלך ממילא, זה חמוד מאוד.
שים את סלווה גם בתמונה, בואי נערכי. בוא'נה, צלם אותנו. היי, בן. שומע בעצם הזה. הנה תסתכל דוד. היי דוד, תעשה רעי. תעשה שלום. תעשה לשלום. תעשה לדוד. שלום. שומע בעצם הזה. אוקיי, שתיים, משהו ליום הולדת, משהו. אבל אתם לא נכנסים כולם. לא רואים, הגדולים עומדים והקטנים... תוציא את עגלה, רובן. רובן, עגלה אליך. מסתכל אחד. עכשיו שיר אחר של חיים משה. חיים מה? תודה. בבקשה. כן, בבקשה. יום הולדת שמח. כל הילדים להרים את סבא. מזל טוב. אמרנו שתכבד את הנר. רגע, לכבד את הנר? כן. חיילי, תביא לו את אחד, שתיים, ושעה. עכשיו המתנות. אחד. הנה המתנות. אתה יכול לנסוע לרוסיה כבר. זה כרית עם מסאז'. תשים עליה, תלחץ פה. תלחץ. אתה שם את הראש ועושה לך מסאז'. אם אתה שם... זה כמו עושים איתו זה? כן, עושים. אני אתן לך פתק של נערות ריבוי, זה יותר טוב מזה, תאמין לי. זה באוטו, כשאתה נוסע, זה טוב מאוד. וואלה יופי, איזה רעיונות אתה מביא עכשיו. הציורים שהם עשו. רגע, זה איפה הציורים? שאני אקרב הציורים שלי. אוי, יופי. הווידאו בבקשה. וסבא, מזל טוב. שני פסה. ועבר, מאחלות. מאחלים, שני פסה. זה הסמל של קופת חולים? יפה מאוד, הנה. טוב, אבא, זה מאיתנו. אפשר לעשות יום הולדת פעמיים בשנה. זה נעלי בית או רפסודות? נעלי בית. כן, נעלי זה חשוב. שלייקס, זה טוב מאוד. הנה, שניים אפילו, אמא. ביקשתי ממך שלייקס לא עובד. לא. זה בטח קטן. אבל נראה כמו... זה חבל סנפלינג? אמרנו, אפשר לך טובות? כן. יופי, תודה רבה, תודה רבה. קודם כל, לאחל לכם שתלמדו טוב מאוד וכן תהיה רופאה מאוד חשובה ותעשה הרבה מאוד מזון לאנשים. כולם עדיין אוכלים, אז כל אחד יגיד חוות דעת על האוכל.
אני אגיד היה טעים. למה אין הערות? אני רוצה הערות. על האוכל, יש לי מה להגיד. האוכל מצוין, הסידור יפה מאוד. באמת יפה מאוד. אוקיי. מזל טוב. ומיכל? אני רוצה להגיד שהאירוע הזה קובע סטנדרטים מאוד גבוהים לבא בתור. אוקיי. טוב, עכשיו תצרמי כל הקהל. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, עכשיו כל הנכדים הנכדים. תוך 5 דקות אין גם את זה. הרצון זה נחשב. שב, בוא נראה מה שימו לב, יודע, שרירים הולכים להרים. קודם אנחנו נאכל, כדי שיהיה כוח לנו. אוקיי. כל יום שבכל יום פנחן, אפילו פנחן, הלילה זה, כולם. היא יודעת? אמא תהיה בביטו. כן, תהיי בווידאו, נראה אותה אחר כך, תדברי עם נועם, אחר כך תדברי בטלוויזיה. יופי. יש לך לשון? תראי את הלשון. איך האסקימוזים משקים? תראי לי קצת. כמו אסקימוזים. אסקימוי קטן. אסקימוזים לטלוויזיה, בואי מהר. נועה, תעשי לו אסקימוי קטן. נו. אני אסקימוי קטן. אני מרביצה לי. לא, נו. אני אקח לך את לקחתי. אני שמה את האף בחזרה. את שם באוטומטי? איזה אוטומטי? בואי נראה לך. אני משחקת עם הזה. לא, כי זה יותר טוב באוטומטי. מה? פה. עכשיו אני יכולה לצלם את שני עושה לנו פוזות. אימא'לה. ראיתם איך אמא שלי רדה? תסתכלו מה זה. זה נמחה ברבה. איך חטפה אוכלת? מה עוד חדש? נועה, הנה האוכל. קוראים לך נועה קולנוע? והנה, חולצה מתורם של אבא שלי. והנה הבשר. תן את זה לאנשים ואני נחתוך את השני. איפה? זה כל הבשר שיש? יש, הודעתי דדי. לא בדקתי, עשיתי שאלות סבא. פה את, זהו, יש לך שאלות כאלה. שאלות סבא. למה את קוראת לך ככה? אתה יודע, מקבלים את זה. בשם חיבה. הנה כולם אוכלים. את תשאל אותי, זה אני עוד מעט אורי. עוזי. ראובן, אחת מהחתיכות מחזיר אותה לאש לאיזה רבע שעה. כולם, הם פשוט אוהבים יותר אדום מאיתנו, הם אוכלים חצי חי. אנחנו פחות ברברים. טוב מאוד. למה, אתה לא רוצה? אמרתי, חשבתי שהוא מגיש את זה ככה, אמרתי לו לשרוף את זה. אתה רוצה לשרוף עוד? זה יתייבש לך. אנחנו מאחלים לכולנו שניפגש בשמחות, שתהיה בריאות, יהיה שלום בארץ, יהיה שגשוג, ושניפגש תמיד בשמחות. היום גם כן יש לנו אורח חדש, יורם, מי שלא הכיר אותו, הוא וקרן חברים. חשבנו שיש לו שם אחר. לא, חבר של קר. הם לא ידעו, נועה לא ידע, קוראים לו יורם נועה. לא, אין לך מה להתבייש, אתה היית חייב לדעת. גם שירו לא ידע, עכשיו אתם יודעים. ואנחנו שמחים שאתה גם איתנו, לקרן כמובן, ונקווה שניפגש בהרבה פעמים מאוד תמיד בשמחות. אז שנה טובה, מבורכת לכולם לחיים, גשם כיסה את אספלט הכביש
ביום הכי קר בשנה, ובעיניי שלי טפטוף מקומי, כי יש סדק בלב אהבה. כשהלכת מכאן לא ידעת לאן, מסגרת פניי בחלון, אבל גם בתמונות לפעמים הדמויות מקשיבות לתקתוק השעון. ואולי אתה פה חסר לי, אתה כאן, אתה שם, ובכל זאת אתה פה חסר לי. ואולי אתה פה חסר לי. חסר לי, אתה כאן, אתה שם, ובכל זאת אתה פה חסר לי. ואולי